אנשים טובים, שנתנו לי ביד נדיבה ובנפש חפצה, שזה הכי חשוב, שנותנים ביד נדיבה, ביחד עם נפש חפצה, אז אתה מרגיש שהכסף הזה מבורך, והוא הולך לדברים טובים, לפתרון של הבעיות שיש לי. זה עוזר לי בכל כך הרבה אלמנטים. אז אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, כל מי שנרתם אתמול, מ-100 שקל עד אלפי שקלים, אני עושה לכם לב ענק. כמובן הדיסקרטיות היא תמיד הייתה חלקי כעיתונאי, תמיד אני יודע לשמור על המקורות שלי. אני יודע שאם אני חלילה לא הייתי דיסקרטי, הייתי מפסיד פה הרבה מאוד אנשים. והרבה מאוד אוהבים אותי, בזכות העובדה שאני דיסקרטי, בקנאיות גדולה. אח שלי תהיה טוב, תקבל טוב, שבת שלום, יא אח בלב, אוהב אותך. אתה גם חבר מהגדולים שיש לי, מהגדולים. וואלה, יש לי 2-3 חברים שאני הולך איתם עד המוות היום. נשבע לכם, 2-3 חברים, כאילו שאני אומר ממש גרעין קשה, שאני הולך איתם עד הסוף, ובנאמנות, ומוכן לשים את הגוף שלי לפניהם, 2-3 אנשים. אחד זה גבר, אח שלי היקר, מעריך אותך. אחד זה תהיה טוב, תקבל טוב, תראו איזה שמות. אחד זה חייזרים. וואלה, הם כרגע 3 שעומדים איתי באש ובמים, ולא נותנים לי ליפול, לא נפשית ולא כלכלית. שזה פשוט מהמם. פשוט מהמם, מטורף, אני אוהב אתכם. חבר'ה, אני מבטיח לכם היום רק לייבים של צחוקים. רק לייבים של צחוקים, רק לייבים של טירוף. ניכנס לשבת הזאת עם אנרגיות גדולות מאוד. אני מתכוון כמובן לבר כהן. בר כהן, זה השם הראשון שאמרתי, זה חבר אמיתי, שגיליתי רק לפני 3 חודשים, ומאז אני כל יום נפגש איתו, מדבר איתו, אוכל איתו, צוחק איתו, בוכה איתו, צוחק איתו. תהיה טוב, תקבל טוב, זה חבר שזכיתי, אמנם אני מכיר אותו הרבה יותר זמן. וואלה, אביאל לוי, מי כמוך מכיר את בר? אחד הגברים, בן אדם, וואלה, תקשיבו, הבן אדם בוכה איתי, ממש יושב איתי, נותן לי חיבוק ובוכה איתי ומנסה להרים אותי מכל הבחינות. תהיה טוב, תקבל טוב, אלוהים ישמור אותך, אתה אח בלב. זכיתי שאתה קרוב אליי בחייזרים, אתה כבר 5 שנים איתי. 5 שנים אתה צמוד אליי. אוהב אותך. באמת אוהב אותך, אני וסיוון מעריצים אותך, אתה גבר אמיתי. חבר'ה, אין עליכם. אני תכף מתחיל. וואלה, מיכל רומנו, אישה פשוטה גם, שאוהבת אותי כל כך. חבר'ה, יש אנשים שהולכים איתי דרך. אתמול פתחנו את הלייב באנרגיות מאוד רעות. אתם יודעים למה? כי שמעו את רינה בוחבוט באיזה לייב מספרת. אמנם בסוף היא אמרה את האמת חלקית, שהיא לקחה הלוואה גדולה של 100,000 שקל, והיא עזרה לי, והיא אמרה ששי משלם את התשלומים, היו לו קצת איחורים, אבל הוא משלם, ונתקעתי בשבת ועזרתי לה ב500 שקל. בר כהן יעיד על זה, שאני נתתי לו כסף והוא העביר ביט, עזרתי לה, והיא רק לא גילתה 2 פרטים חשובים. אחד, שמתוך 100,000 שקל, 50,000 החזרתי לה, כי היא רצתה להסתיר את זה מבעלה, כי הם בתהליך גירושין גדול. היא אמרה, אני רוצה למשוך הלוואה של 100,000, להראות שאני במינוס, אתה תיקח 50, אתה תחזיר לי 50. היא גם בהסכם החתום, היא ציינה, כבחורה דתייה, אתה לא משלם ריביות, גם לא של בנק, אני לא רוצה עליי חלילה גזל, אתה לא משלם ריביות, הכל כתוב, חבר'ה. סיוון יודעת את ההתעללות הנפשית שעברתי איתה, אבל זה תכף אני אדבר. בקיצור, אותה רינה בוחבוט מקריית ים, לקחה הלוואה, ועל זה אני מוקיר לה תודה. ושילמתי כל חודש 1,800 שקל, אני צריך 1,800 כפול 5 שנים. והיו חודשים ששילמתי לה 3,600 כפול, כדי לצמצם את זה, כי אני רוצה לגמור את ההלוואה הזאת מהר מאוד. 3,600, 1,800, 3,600, היה חודשיים שדילגתי, ואמרתי לה, לא ברחתי, לא נעלמתי, אמרתי לה, תקשיבי, אני עובר איזה חודש, חודשיים קצת קשוחים,
אם את יכולה לגבות אותי, אני לא ידעתי שיש לה בעיות כלכליות, היא אומרת לי, אין בעיה שי, היא הייתה שולחת לי ביום 500 הודעות, מ-6 בבוקר עד 6 בבוקר, בלי הפסקה. הודעות מטורפות, בלי הפסקה, האישה המטורפת הזאת. עכשיו חבר'ה, אני אשלם את ההלוואה הזאת, שילמתי כבר 22,000 שקל, אני לקחתי רק 50, אבל בגלל שחתמתי על נייר והתחייבתי, אני משלם את כל 100, כי אני לא רוצה שיהיה גזל, ואני לא רוצה שיהיה עליי דיבור רע. אני לא רמאי ולא נוכל. גם בסיפור הזה, מהרוע שהיא ניסתה לעשות לי, יצאתי גדול. כי בסוף כולם אמרו, וכולם הבינו שהיא חולת נפש, היא לא הייתה כזאת, חבר'ה, שהיא לקחה את ההלוואה, אני אראה לכם תמונה שלה, היא הייתה נראית נורמלי, התנהגה נורמלי, היא הראתה לי שיש לה בית שלה פרטי בקריית ים, בלי משכנתה, היא נוסעת על רכב חדש, היא אמרה שלהורים שלה יש כמה בתים בקריית ים, יש להם איזה חנות שמזכירים. בקיצור, ציירה תמונה שהיא עשירה. יתרה מזאת, בלחיצת כפתור היא לקחה הלוואה של 100,000 שקל. אני לא מכיר הרבה אנשים בארץ שיכולים בלחיצת כפתור עכשיו לקבל הלוואה של 100,000 שקל מבנק פועלים. היא עשתה את זה לידי. היא אומרת לי שאני לוקחת הלוואה של 100,000 שקל. אני סיוון, היא והבת שלה, 4 עדים, בקניון בחיפה, אני לא זוכר אפילו איזה קניון, בלחיצת כפתור, בום, אני רואה הבקשה שלך אושרה, 100,000 שקל נכנסו לה לחשבון באותו רגע. חבר'ה, אני הייתי בהלם, אמרתי, מה? היא אומרת, כן. וואלה, בר כהן, אתה העברת לרינה הזאת, אני כמובן הבאתי לך מזומן, העברת לאיזה 2,500 בשבוע האחרון, בר היה או לא היה, אחי? כי היא נתקעה. 2,500 שקל אתה העברת בשמי, כמובן, אני שילמתי את הכסף הזה. בקיצור, אותה אישה נוכלת, לקחה את ההלוואה, נתתי לה 50,000 במזומן, היא רצתה שזה יהיה ככה, שאני אקבל את כל הכסף, אני הבאתי לה 50,000 שהיא תסתיר את זה מבעלה, רינה בוחבוט מקריית ים, ופתאום עכשיו היא באיזה התקף שיגעון, היא מתגרשת, היא במשבר, היא גם בצרות כלכליות. עכשיו חבר'ה, נשבע לכם, בשבועיים האחרונים העברתי לה 2,500 שקל, ידעתי שהיא עוברת משבר. אח שלי שאול בן זלמן, הנה גם שאול גם עזר לי. שאול אוהב אותך, אתה עד אחי. חברים, אני העברתי לה כסף ואני מעביר לה, אני אשלם לה עד השקל האחרון. אבל אותי אף אחד לא יכול לסחוט, להגיד לי עכשיו פתאום תשלם ריביות. מה שחתום זה מה שהיא תקבל, למרות שבסוף אני משלם פה כמו שוק אפור. ל5 שנים, 50,000 כפול 2 אני משלם, אבל לא נורא, אתם יודעים, לקחתי את ההלוואה הזאת באחד הימים הכי קשים שהיו לי, שהייתי כמו נרקומן לכסף, ובשבילי 50,000 באותם ימים זה היה כמו 500,000, והכסף הזה כבר מזמן שולם ופוזר וכבר הוא לא שווה כלום, אבל אני משלם אותו. ובזכות אישה כזאת נבלה כמו רינה בוחבוט, שאני הולך לרדוף אותה, לא משנה שהיא חולת נפש, היא לא יכולה להכפיש אותי. תארו לכם שלא היה נייר, ולא היה הסכם, ולא היה דף, שהכל מתועד, שהיא כותבת בכתב ידה. אני אראה לכם שוב, חבר'ה, אני על שמי הטוב ילחם עד המוות. יש דף מסודר שמראה את החזר התשלומים, בכתב ידה. אני אראה לכם את זה, חבר'ה. חשוב לי זה, אני לא הולך לדבר על זה הרבה, אני אטפל בה בצורה מאוד קשה. אני אמרתי לכם, אני לא הולך לוותר לה. בגלל שהיא כפויה טובה ואישה מסריחה ונוכלת, רק על זה אני לא מוותר לה. על כל השאר אני מוחה לה, כי אישה מאוד מאוד בעייתית. אני על השם שלי הטוב אלחם עד המוות. רגע, שלחתי לבת שלה אתמול צילום. עכשיו אני מדבר רק מול הבת שלה. הנה, בבקשה חבר'ה, שימו לב לתאריכים, שימו לב לסכומים. 1,800, 3,600, 3,600, 1,800, 1,000, 2,000, 1,000, 1,500. חבר'ה, וגם העברתי לה עוד קצת מזומן, שילמתי לה 22,000 שקל. 22,000 שקל בטווח של שנה. זה אומר שאני מחזיר יותר מהקצב, זה אומר שאני מצמצם את ההלוואה הזאת, ותאמינו לי שאני אגמור את זה תוך שנה, אני אעשה כמה עסקאות, אני אזרוק
תיעוד וחתימות, כדי שלא תגיד מחר, לא החזיר לי, לא עשה לי. לא יעזור כלום, חבר'ה, אני הולך עם האמת שלי עד המוות. מנסים בכל דרך להכפיש אותי, אבל אני יודע מי אני יודע מה אני. שי מלול, אמרתי לכם, ביום שתתפסו אותי על נוכלות או על גניבה, תמחקו אותי. אל תעזרו לי בשקל. הנה, אני אומר לכם, ביום שיתברר לכם שעשיתי נוכלות או גניבה, אני יודע שלא עשיתי את זה, כי זה עניין של גנים. בגנים זה או שאתה נוכל ורמאי או שאתה בן אדם טוב, אין אמצע. אני גדלתי במשפחה נורמטיבית בדימונה, משפחה ענייה, אבל משפחה טובה. אז אני בסופו של יום לא נוכל ולא גנב, קצת בעייתי, קצת מסובך, אבל גם את זה אני הולך לעבור בזכות אנשים טובים, ויחד נעמוד, יחד ננצח. חבר'ה, אוהב אתכם מאוד. הנה השיער מתחיל לקבל את הצבע שלו, כי המים סגרו לי את הצבע. תכף הוא יקבל את הצבעים הנכונים. תכף נכנסים לשבת. השבת נכנסת, חברים, לפי שעון פתח תקווה 7:31. כן, 7:31. זה אומר שיש לנו כמעט שעתיים, ואם אתם תתמכו ותיתנו לי פה אהבה, אתם תקבלו פה הצגה. אני אוהב אתכם. עכשיו אני מודיע לכם שלצערי הביט הרגיל שלי כבר לא עובד. אתם יודעים, ביט רגיל, אתה יכול לעשות בו קבלת כסף עד 100,000 שקל בשנה. ברוך השם הגענו לסכום הזה. אבל הבשורה המשמחת היא שיש פייבוקס, העברה בנקאית, ויש גם ביט עסקי. זה אומר שאני שולח לכם לינק, אתם יכולים לשלוח לי ביט לא דרך היתרה שיש לכם, אלא דרך הכרטיס אשראי של הביט, אותו דבר. אז חבר'ה, מי שרוצה לתמוך בי, לשלוח לי הודעה בוואטסאפ למספר המוצמד. אני אתן לכם פייבוקס, העברה בנקאית ולינק. לינק, אנטר, שלח לי הודעה, אני אשלח לך את הלינק, הפרה עליך, שלח לי, אני רואה שאתה לא מנהל פה. שלח לי הודעה, אני אשלח לך לינק. בלינק אפשר להעביר אפל פיי, גוגל פיי, העברה בנקאית וביט. אז חבר'ה, תודה רבה לכם שאתם תומכים בי. זאת העבודה שלי. אני נותן פה הצגה מעל הטבע. אני הולך להצחיק אתכם, עוד מעט הולכים להתקשר לבתי משוגעים. אני משוגע ידוע. נתחיל קצת לעשות פה בלגן. ואני אומר לכם, חבר'ה, אנחנו ננצח. אנחנו ננצח את כל הקושי, את כל הרוע. ואני מאוד אשמח שתשלחו לי הודעה בוואטסאפ. אני אתן לכם או אפל פיי, או ביט, פייבוקס, העברה בנקאית, לינק לאפשר אפל פיי. חבר'ה, זה הכי פשוט שבעולם האפל פיי. הכי פשוט שבעולם. רגע, אני שולח ואני מתחיל. ההצגה תכף יוצאת לדרך. טוב, חבר'ה, קיבלתי פה איזה מספר, בואו ננסה. יאללה חבר'ה, זה הולך להיות ערב מצחיק מאוד. מבטיח לכם רק טירוף. אני עובד עם שני טלפונים. כדי להגיע לכמה שיותר. יאללה חבר'ה, מתחילים. וואלה, אני התייבשתי מהמקלחת. יאללה חבר'ה, אני מתחיל. בואו נראה, קיבלתי לינק ראשון.
שלום לך, מה נשמע? שלום. עם מי אני מדבר? מרק. מרק, כפרה עליך, מדבר אברהם, אתה זוכר אותי? אני כל הזמן מאושפז אצלכם, כפרה עליך. מרק, מה שלומך? בסדר. אתה זוכר אותי, נכון, אברהם, הבעל של ברוריה? לא. שמביאה אותי כל הזמן. מה השאלה? תגיד, כפרה עליך, אני קצת לא מרגיש טוב, אני רוצה רק לשאול, אולי אני אבוא אליכם. עד איזה שעה אתם עוברים, מרק? עד איזה שעה אתם עובדים? עובדים. יופי, אני אגיד לך מה קרה, כפרה. אני מטופל, לקחתי 2 קלונקס. עכשיו, לא יודע, אני קמתי, ראיתי עליי פלצ'ים עם ברקים, ואשתי הבת שרמוטה, אמרתי לה, תעשי לי ארוחת צהריים, היא לא רוצה. עשיתי לה איזה משהו, היא אמרה לי, ואמרתי לה, תקשיבי, אבל את רואה שאני לא מרגיש טוב, את לא רואה שיש עליי פלצ'ים, יש עליי מעקבים? מה אני עושה, מרק? אתה רוצה להגיע? כן, כפרה, אבל איך אני לא מרגיש טוב? תגיד, יש בחוץ גשם? לא, אין גשם. אין לך רופא? לא, יש לי רופא, הוא לא עונה לי, הבן שרמוטה הזה, סליחה שאני מקלל, אני עצבני. הפסיכיאטר שלי, עכשיו תגיד, אני מרגיש עליי, יש עליי פלצ'ים, וכאילו, סוג של ברקים, מה אני עושה, מרק? אני חושב שכדאי לדבר עם הרופא שלך, שיבדוק אותך. הוא לא עונה לי, אז תגיד לי, עכשיו תגיד לי, האישה, אתה יכול לדבר רגע עם ברוריה? ברוריה! בואי, הבת של זונה, הנה מרק פה איתנו, מרק. וואלה, תודה, מרק, אולי בזכותך נקבל את השבת. בואי רגע, בואי! סליחה. אני לא יכול להמשיך בשיחה. לא, רגע. שנייה רגע, מרק, מה לעשות? היא לא רוצה לקחת אותי, אין לי אוטו. יש אוטובוס עכשיו? אני לא יודע. תסתכל מה אתה יכול לעשות ותעשה. אבל דקה רגע, מרק, הפלצ'ים הזה, מה זה אומר, הברקים שבאים לי על הראש? אני לא יודע. מה, זה דמיונות או שזה אמיתי? אני לא יודע. צריך שרופא יבדוק אותך. וואי, כפרה עליך, אני לא מרגיש טוב. כל רגע אני מרגיש עליי כאילו אני בחתונה, פלצ'ים על הראש. אשתי אמרה, יש בחוץ גשם, סגרתי את החלונות. לא רוצה לצאת בחוץ, מרק, לא יוצא בחוץ, שלא ייפול עליי גשם! טוב, בסדר. מה לעשות, מרק, מתי לבוא אליכם, כפרה, אני יכול לבוא? תבוא עכשיו. כפרה עליך, תודה רבה, תודה. וואי, תקשיבו. וואי. חבר'ה, זה חזק המתיחה הזאת, החדשה. קצת לשנות קצת. חבר'ה, תחסמו מי שאמר חלש, תעיפו. אני סתם שואל, אני לא צריך ציונים. אבל תחסמו מי שאמר חלש. וואי. יואו. וואלה, תהיה טוב אם אתה אוהב, כפרה עליך. רגע, בוא נתקשר דקה. וואי, תקשיבו, אני צריך באמת אשפוז. אני חייב אשפוז יום. אני צריך, תקשיבו, את האמת? אני צריך... שלום לך. שלום. שבת שלום, עם מי אני מדבר? ברוך ים, בית מאזן של המטריקס. כפרה עליך, מה שלומך? מדבר בבר, ברהם. מה שלומך, בבר? קצת לא מרגיש טוב, כפרה. אני אגיד לך, אתה יכול לדבר איתי כמה דקות? בוודאי. תודה, אלוהים ישמור. תודה רבה. תקשיב, אני קצת סבלתי מחרדות, עברתי דברים מאוד קשים. ואני עכשיו כרגע נמצא כאילו במקום שהפסיכיאטר שלי כבר התייאש ממני. אשתי ברוריה פה עוזרת לי. אני בן 64, עבדתי במפעל טמפו בנתניה, הייתי מנהל עד שלא יודע, אכלתי איזה סיבוב, אני מרגיש כל הזמן שיש עליי כאילו מעקבים, עושים עליי פלצ'ים. אתה מכיר את זה? מכיר. כן, עכשיו תגיד לי, מה אני עושה? כאילו, דיברו איתי, יש לי איזה חבר אחד, אולי אתם מכירים אותו, נחום מירושלים, היה מטופל אצלכם. הוא הגיע במצב גמור, יותר ממני, הבן שרמוטה, סליחה שאני מקלל, שאני קצת עם הקלונקס, אתה לא כועס עליי. אני לא כועס. תודה שאני נשמור אותך, איזה לב יש לך. קודם כל, אני כבר נכנס לשבת יותר טוב, כפרה עליך. תקשיב, אני לוקח 2 קלונקס בבוקר, בלילה 2 לרוביין, ובאמצע אשתי דופקת לי כאילו עוד איזה כדור של בונדרמין שאני אשאל. עכשיו אני רוצה להגיד,
כפר עליך בוריה, מי אני אומרת לי? בבר. אמרתי לך, כוס חוואטק, ווחדה, אני יודע שאני בבר. עכשיו, אני לא מרגיש טוב, אני לא יודע, לא מרגיש טוב. עכשיו אני תקשיב, הייתי מנהל עבודה בטמפו בנתניה, שעוד שהיה, כל הפפסי שזה, אני הייתי אחראי על הפפסי מקס. עכשיו אני לא מרגיש טוב, אני רוצה להיכנס לגמילה, אני רוצה לצאת מזה! סליחה. אני פה איתך. איזה סבלנות יש לך, תודה רבה. איך קוראים לך כפרה עליך? שמי תבל. תבל איזה, קודם כל אתה בטח מדבר עם הרבה גמורים, נכון? אף אחד לא גמור, לכולם יש תקווה. אני בלי חלום, בלי תקווה, בלי שלום. סליחה, תגיד לי, כמה זה עולה, נגיד, עכשיו, יש לי כסף, זה לא עניין של כסף. כמה זה יעלה לי, נגיד, אני רוצה חודש להיסגר, לצאת כמו חדש. אני הייתי נורמלי כפרה, הבאתי 4 ילדים. היה לי 2 נשים, אחת הייתי תוקע אותה, הייתי נותן לה 2,000 שקל בחודש. הייתי כאילו בכל העולם, הייתי בקזבלנקה, הייתי במרוקו, עכשיו, כמה זה יעלה לי, נגיד, כמה זה יעלה לי? 35,000 שקלים פלוס מע"מ לחודש. בסדר. ומה, אני מקבל שם טיפול תחלואה כפולה, הכל, שיקום, הכל? נכון. ברע עליך. ברוריה! רגע, אשתי. ברוריה! בואי, הבת של זונה, הנה יש לנו פתרון, תתפטרי ממני לחודש. אתה יכול להגיד לה להרגיע אותה לשבת, בחיית תבל? אני ארגיע אותה. ברוריה! סליחה. אני אקח עוד קלונקס, אני גמור. ברוריה! בואי כפרה, בואי הבת של זונה! סליחה, תבל, בואי אתם פתוחים היום? אפשר לקבל אותי היום? לא, אנחנו נצטרך לעשות כמה דברים לפני, אולי כדי שאני אסביר אותם לברוריה. כן, רגע, אבל היא לא רוצה לדבר, היא עצבנית. רגע, אני אדבר. איך אני יכול לפנות אליה קצת יותר רגוע? מה אני עושה? אולי לקנות לה פרחים לשבת? אני אקנה לה על הקבר שלה, אתה יודע איזה שחור היא עושה לי. אתה לא מבין מה אני עובר איתה. אז אולי, רגע, כשאתה מרגיש ככה כעס, לצאת רגע, להתאוורר, מקום שקט, רק אתה בעצמך. כן, אתה יודע מה, דקה נצא למרפסת. וואלה, כפרה תבל, תודה רבה, כפרה עליך, דקה נצא למרפסת. היא עכשיו לא שומעת, החדר רחוק. אני אתן איזה 2 צעקות, בסדר, תבל? רגע, אז אולי כדאי שתשים על השתיק? לא, בסדר, הנה, כן, עשיתי השתק. בוריה, יא בת של זונה! זהו, זה שחרר אותי כפרה עליך, שחרר אותי. תודה רבה, תבל, תודה רבה. בכיף, אז אני אגיד לך מה נעשה. דקה, הנה, בוא קח אותה. ברוריה, בואי כפרה עליך, סליחה, מכל, הנה, עכשיו יצאתי, אני עכשיו יותר רגוע, שאלוהים ישמור אותך. בואי, זה עובד כפרה עליך, תודה תבל, אני אעבור איתך שבת טובה. ברוריה, בואי כפרה עליך, בואי. בואי, אני גם מפנק אותך, אני אתן לך היום פינוק של הסרטים, בואי רגע, ברוריה, בואי כפרה, בואי. הנה, היא נרגעה, תודה רבה, תבל, תקשיב כפרה עליך, אתה יודע מה הבעיה הכי גדולה שלי? זה שאני רואה הזיות, אני קם כל בוקר, אני מרגיש שיש עליי פלצ'ים, כאילו אני בחתונה, יש עליי פלצ'ים, ברקים ופלצ'ים. מה אני עושה במצב כזה? נשם עמוק, מזכיר לעצמך איפה אתה, ושזה לא אמיתי, שזה רק דמיון. כפרה עליך, אני חי בדמיונות, תגיד, יש בחוץ גשם? לא. לא. אני שומע ברקים, כאילו בתוך הראש, כאילו ברקים. מה זה? איפה ברוריה? לא יודע, אני מקווה שהיא לא מתה, הבת של זונה, פתאום לא עונה לי. אתה רואה, אני מדבר איתה יפה, היא לא מקשיבה. ברוריה! בואי רגע, ממי, בואי. בואי, הבת של זונה! טוב, עזוב, לא נעים לי ממך. תקשיב טוב, תבל, אתה קודם כל יש לך לב ענק, ואני מה זה מודה לך שהרגעת. אתה רואה, אתה שומע אותי שאני יותר רגוע? אני שומע. תודה רבה, תדע לך. אני רוצה להחמיא לך עכשיו, תקשיב טוב. תבל, אני רוצה להגיד לך עכשיו, שאני ממליץ עליכם, השם האמיתי שלי זה שי מלול. מכיר את שי מלול מהטיקטוק? לא. אז תקשיב טוב, אני בשידור חי עכשיו עם 1,400 איש. אני אמרתי, אני רוצה לבדוק סבלנות
במצב הנפשי של המדינה, האם אנשים סבלניים? עכשיו תקשיב טוב, תבל, באמא שלי היקרה, מה שעשית פה, אני ממליץ עליכם. תגיד לי איך נקרא החברה שלך? רוח ים, וילה מטריקס, בית מאזן. אחי, תרשום בטיקטוק עכשיו שי מלול, אני בלייב עם 1,400 איש. אני אומר לך, תבל, אני מתרגש ממך. אני מתרגש, איזה סבלנות, איזה הבנה, איזה גבר אתה. אנחנו כאן בשביל לעזור ולתת שירות. יואו, אימא'לה, אתה יודע כמה מנתקים לי, אני עושה פה איזה ניסוי חברתי, אין להם סבלנות. אני רוצה לראות, ואתה היית סבלני עם כל הצעקות והשיגעון, אשתי בכלל סיוון מלכת יופי. ואני פה בן אדם מצחיק, אבל עם צרות. אתה חבר של שמעון רביבו, כותבים לי בתגובות? לא. לא. אני לא מכיר שמעון רביבו. אוקיי, לא, באמת מישהו כותב לי. עכשיו תקשיב טוב, אני שי מלול. אם אתה באמת בלייב, אז בהזדמנות הזאת, אני רוצה להגיד לכל מי שבאמת צריך עזרה, או יותר מוזמן לפנות, אנחנו נשמח לעזור, ושהשם ייתן כוח לכולנו. עכשיו תקשיב טוב, תקשיב תבל, אני נשבע לך בצדיק בבא סאלי שאני מאמין בו. אני רוצה לשאול אותך שאלה ואני לא ביישן. אני בן אדם שמכור להלוואות משוק האפור. אני כל החיים שלי, עכשיו אני מאוד רציני. האם יש איזה טיפול אצלכם? כי אין לי חשבון בנק, אני מעוקל, כל החיים אני חי רק על מזומן. מה עושים בדבר כזה? מה זאת אומרת? אתה מכור? אני מכור לקחת כסף מזומן, מכור, הנה אני אומר את זה בלייב, נשבע לך עכשיו אני לא צוחק. יש דרך לטפל בדבר הזה? יש דרך לטפל בכל דבר. לא יודע, אני כבר עובד עצות, אחי, אני 20 שנה מתנהל כמו הומלס, ואני נראה טוב וחי ומקבל, אבל אני לא יודע להתנהל. במרכזים שלנו אנחנו עובדים על ניהול חיים חדש ויותר טוב. וואלה, תבל, תודה רבה אחי. אוהב אותך. אם אתה בטיקטוק תיכנס, תגיב, אני אעלה אותך לקוביית, שתבין עד כמה זה אמיתי. תודה רבה על הסבלנות. שיהיה שבת שלום, שי. שבת שלום, תודה. יש חדש מבבר, מאברהם המשוגע. אח שלי היקר. ביי אחי, ביי. בואנה, איזה גבר. הבית המאזן, חבר'ה. אני עושה לו פרסומת בחינם. עכשיו אני מתקשר, עכשיו. תקשיבו, איזה גבר. איזה סבלנות. 35,000 שקל, תקשיבו טוב, זה שווה. אני אומר לכם. זה שווה, אתם יודעים למה זה שווה? כי זה משנה לך את החיים. זה משנה את החיים, חבר'ה. לא, העברת לביט לא נכון, אח שלי. וואלה, קריסטינה, כפרה עלייך, אין לי ביט במספר הזה. אין לי ביט במספר הזה ואין לי ביט בכלל. רגע, אני אתקשר אליה. קריסטינה תמיד זה שם ששווה להתקשר. בדרך כלל קריסטינה זה שם של מישהי יפה. קריסטינה? בת כמה את? לא שומעים אותך כפרה עליך, רק אני שומעים אותי חיים שלי. קריסטינה, אין לי ביט בטלפון הזה. לא, זה מספר שצריך לשלוח וואטסאפ. עכשיו אני אשלח לך לינק כפרה עליך. הכסף הזה חוזר אלייך תוך 3 ימים, לא מושך אותו. אני שולח לך לינק, בלינק יש בו אופציה לביט, כפרה על הראש שלך. מה, אין לי ביט, נגמר לי, אני הגעתי לתקרת שכר של ביט. אבל אני שולח לך, תגידי, קריסטינה צופה ותיקה? כפרה עלייך, תודה רבה, תודה. את מוכרת לי מפעם, אבל רגע, מאיפה הכל מוכר לי? אנחנו מכירים, נכון? טוב, כפרה, אני שולח לך לינק, תשלחי לי רק צילום מסך, תודה רבה. ביי. אימא'לה, קריסטינה זה שם של מישהי מבורכת. אוקיי, חבר'ה, תקשיבו טוב, הבאתי לכם טעימה. אם אתם רוצים שאני אמשיך, עם כל הכבוד, ויש לי הרבה כבוד אליכם, אני צריך קצת פרנסה. תודה אנטר על 150.
תודה רבה על 150. רגע, אני אעביר לקריסטינה. בואו תעמדו איתי. בואו תעמדו איתי, כפרה עליכם. הנה, זה הלינק נשמה. אפשר גם אפל פיי, אפשר גם ביט. אני אשמח שתשלחי לי לכאן צילום מסך, תודה רבה. אחלה רוח ים, אח שלי היקר, רוח ים. אתמול היית על הרצפה, רוח ים, יא גבר. לא, בתוך הלינק יש ביט, אבל זה לא דרך היתרה שלכם, זה שונה. מלא, תקשיבו, מה שעשיתי עכשיו. טוב, אני קיבלתי עוד מספר של רוח ים שתצחק כל החיים, כפרה לך. רגע, קיבלתי עוד מספר של איזה מרכז גמילה. בואו נעשה כאן עוד ניסוי חברתי. אני עושה ניסוי חברתי, חבר'ה. אני לא מתקשר לא לערן, לא למשטרה, לא למד"א, לא לכיבוי אש, לא לאיחוד הצלה. אני לא מפריע, חבר'ה, לכל אלה שדואגים. אני לא מפריע לאנשים שבאמת צריכים להיות זמינים לכל צרה. אני מתקשר למרכזים כאלה, לבתי חולים פסיכיאטרים שגם ככה האחים והאחיות משועממים, מעביר להם את הזמן. זה היופי שלי. זה היופי. 888. נו חבר'ה, תחסמו את רמי שהוא עכשיו, תעיפו לי אותו מעליי. אני הולך לטפל בכוש של אמא שלו, אבל דקה, טיפה סבלנות, תעיפו אותו, לא רוצה לראות את השם הזה. אני חושב שזה פשוט, את פשוט מאוד צריכה בביט, את לא נכנסת דרך היתרה, את מקישה את הכרטיס של הביט, ואז זה ייתן לך כפרה עלייך, הרבה עושים לי את זה. אם יש לך אפל פיי, תראי, יש כמה אופציות, גוגל פיי, בבקשה, תעזרי לי. אם לא, אפשר העברה בנקאית, אני אתן לך מספר חשבון. אפשר פייבוקס, פשוט הביט שלי כבר עמוס. שלום, תודה שפניתם למרכז הגמילה רוח בכפר סבא. שיחתכם חשובה לנו. הלו. שלום לך, שבת שלום. שבת שלום. עם מי אני מדבר? עם שמעון. שמעון רביבו, נכון? כן. שאלוהים ישמור אותך, אני קיבלתי את המספר שלך מאיזה חבר, תגיד כפרה, אני קצת לא מרגיש טוב לפני שבת. אני מטופל פסיכיאטרי כבר הרבה זמן ויש לי החמרת מצב. ממש בבלגן פה, אני ואשתי שברתי לה חצי בית. עכשיו רציתי לראות מה אמרו לי, רק דרך שיקום אני יכול לצאת. מה אתה מציע לי לעשות? בחייאת שמעון, מה אתה מציע לי לעשות, שמעון? מי נתן לך את המספר שלי? שמוליק? איך את... מה? מי נתן לך את המספר שלי? שמוליק? אני לא יכול להגיד שמות כפרה עליך. אוקיי. אז מה אתה בעצם צריך? אני רוצה כפרה עליך, לדעת מה אני עושה עם המצב שלי. אני כל היום רואה עליי פלצ'ים, כאילו יש עליי ברקים, לא מרגיש טוב. עכשיו יש לי אישה בשם ברוריה, גם עושה לי את המוות, הבת שרמוטה הזאת. מה אתה מציע לי לעשות? היית יש לך הבחנה פסיכיאטרית? בטח יש לי מסמכים, אחי, אני לוקח 2 קלונקס בבוקר, בונדרמין בלילה ו2 לורבן חיזוק. המצב שלי על הפנים, הייתי בן אדם נורמטיבי כפה, אני גר בנתניה, הייתי במפעל טמפו בנתניה, הייתי בן אדם נורמטיבי, היום אני הכל היום מקלל ועושה... סליחה שמעון, אני לא עומד... רגע, ניתן לך את אשתי, רגע. ברוריה! בואי תדברי עם רביבו, כפרה עליו, זה חבר שלנו. מה אתה אומר, רביבו? מה אני עושה? רגע, היית פעם בטיפול? משהו? בטח, יש לי מסמכים, הייתי אצל דוקטור ברונשטיין, הייתי פעמיים מאושפז בנס ציונה, פעם אחת בגאם, עברתי... גם אני סובל מתורט, אני רוצה להיכנס, כמה עולה לחודש? כמה עולה לחודש טיפול? אצלנו במרכז מילה זה 24,000, כולל מע"מ בחודש. כולל מע"מ, ואם אני בדרך החבר תוכל לעשות לי את זה ב-20? אין לנו את המחירים האלה 20, יש לי עוד שותף, וזה הולך דרך עליו חשבונות. הבנתי, עכשיו תגיד לי רגע, אני יכול לבוא היום, ברוריה, בואי כפרה, אני יכול לבוא היום? כפרה עליך, אני לא יכול לעבור עוד שבת אחת, אני רואה, תגיד, יש בחוץ גשם בחייאת רביבו? לא הבנתי. בחוץ יש גשם? לא, אין גשם, קיץ עכשיו. אני רואה ברקים, לא יודע, יש עליי, זה דמיונות, נכון? ברור זה דמיונות, אבל אני אגיד לך מה קורה, ביום
שישי אין לנו רופא שעושה קבלה, אנחנו לא יכולים לקבל ככה, אנחנו חייבים לקבל, לראות, לעשות הבחנה, בדיקה, זה לא עובד ככה, זה אם אתה תרצה, רק ביום ראשון אפשר לעשות את התהליך. תודה רבה. רגע, אני אתן לך את אשתי מסכנה מקודם, קיללתי אותה, עשיתי לה שחור בשבת. מה אתה מציע איך אני מרגיע אותה, רביבו? מה, אתה צריך קודם כל להירגע. אני לא רגוע, אני צועק, אתה יודע, יש לי גם טורט, אני מקלל בלי קש... רביבו, יא מניאק! אני לא שולט בפה שלי. אוקיי. הלו, אל תכעס עליי, זה טורט, כפרה עליך, אל תכעס עליי. אני יודע מה זה טורט. כן, אני מקלל, אתה יודע, לפעמים אני יוצא לסרט וזה, באמצע הסרט אני צועק להם, יא מניאק! כולם זה באים, מוציאים אותי, עכשיו לא עושה את זה בכוונה, אני אומר להם, חבר'ה, זה טורט, אין לי גם תעודה, אז אני... רביבו, מה קורה? אלוהים, איזה שבת שחורה, אני הולך לעבור. ברוריה, בואי רגע, יא בת של זונה! סליחה, רביבו, אני מצטער שאני ככה. הכל בסדר. מה אני עושה, אחי? אני לא מצליח לה, אני לא מצליח. וואי! רביבו, יא מניאק! שי, אנחנו לפני כניסת שבת, תדבר איתי בתחילת שבוע. יאללה, תודה רבה, כפר עליך, תודה, אני אדבר איתך, ביי אחי, ביי. ביי. בואנה, יצא גבר. יצא גבר, בואנה, איזה סבלנות יש. רביבו, יא מניאק! וואי. תקשיבו, זה שווה $1,000,000, נשבע לכם, זה שווה. מה, בר כהן? דקה חבר'ה, אני רוצה להראות לכם סלטים שקיבלתי לשבת. יאו, איזה חולה נפש. אני אומר לכם, בסוף יאשפזו אותי. זה עניין של דקות, של שעות, של ימים. אוקיי, חבר'ה, תקשיבו טוב. אני היום קניתי הסלטים של אייל. חבר שלי בר כהן מביא לי אותם במחיר מיוחד. רחוב האצ"ל, 17 רמת גן. הסלטים, וואלה, תראו, סלט טונה בטיבול מיוחד. סלט ביצים, זה מעמיד לי את הביצה תמיד, מסכנה סיוון, זה עושה לי התעוררות, הסלט ביצים של אייל. סלט כרוב סגול, מלא. הסלטים של אייל, חבר'ה, תלכו אליו כל יום חמישי. יש לו 50 סוגי סלטים, מכל המינים, במחירים טובים. תגידו, שי מלול שלח אתכם, הוא ידפוק לכם את המחיר שהוא עשה לי הנחה. אבל אחלה גבר, לא סתם, יעשה לכם הנחה. הסלטים של אייל, רחוב האצ"ל 17, רמת גן. בר כהן, אני אוהב אותך, תודה רבה, אתה גבר על הפינוקים. וואלה, אתה גבר. וואלה, באמא שלי תהיה טוב. אתה בא עם האישה איזה ערב, סיוון עושה מוח חריף. אני מביא את הסלטים של אייל, מביא איזה פרנה חמה. אם אתה אוהב אותי, אתה ובר כהן באים השבוע, הכבוד הוא לי, אני אביא איזה 2 קילו מוח. סיוון תעשה אותו עם חומוס, חריף, רוטב אדום. וואלה, תזכור, הנה, אם אתה לא בא, אני לא מדבר איתך. אני לא בא, נשבע לך, לא מדבר איתך. אתה עושה בשבילי, אני גם רוצה בכיף. נשב, נעשה איזה אפרטיב. נביא פיצוחים, אתה תביא כמה דברים, בסוף אני תמיד מבקש משהו, תביא כמה פינוקים על חשבונך, אני את המוח משלם על חשבוני. חיים שלי אתם, חיים שלי. חבר'ה, תקשיבו טוב, קיבלתי בינתיים 150 שקל. אני אומר לכם, אני מבחינתי כבר, זהו, סיימתי את הלייב, כי באמת פתחתי יותר כדי להגיד לכם תודה, עוד מעט אני אשים את השיר, השבת כבר נכנסת, וניכנס לשבת באנרגיות טובות. אני מבקש מכם, תהיו אנשים טובים. אני רוצה לעשות פה קידוש השם. תלכו לבית כנסת ערב שבת. גם אם אתם לא שומרים שבת כמוני, תלכו לבית כנסת ערב שבת. אין עליך חייזרים, כפרה עליך. אני לא מזמין אותך, כי אני יודע שאתה
אף פעם לא בא, אבל אני אשמח שתבוא, סיוון מתה שתבוא. אתה יודע שהיא אוהבת אותך כמו אחות. וואלה, תקבלו את השבת, תדליקו נרות, שימו פלטה, לכו לבית כנסת ערב שבת, תתפללו לאבא, תגידו תודה, מזמור לתודה, שיר השירים, את כל הדברים הכי טובים שיש, תעשו. וככל שאנחנו נעמיק ונגיד תודה לאבא, ואני אומר לכם, אני עובר ניסיונות, כאילו הקדוש ברוך הוא, אני מרגיש שהוא בחר אותי בקפידה רבה להקפיד עליי, לבדוק אותי בכל הרבדים, כלכלית, נפשית, רומנטית, משפחתית. נותן לי כל הזמן גלים, אבל גם הוא זורק לי את הגלגל הצלה, שזה מה שגדול אצלו, הוא ענק שבענקים. הוא נותן לי לטבוע, אבל תמיד הוא מציל אותי. כאילו הוא אומר, אתה תלמד לשחות עם הזרם, עם הגלים, עם קול, עם תנינים, עם קרישים, עם הכל. אבל אני פה. תמיד אני אומר, גם אם אלך בגיא צל מוות, לא ירא רע כי אתה עמדי. תמיד אני אומר את המשפט הזה כל יום. גם אם אלך בגיא צל מוות, לא ירא רע כי אתה עמדי. אני יודע שגם אם אני מגיע לרגע המוות שלי, וואלה, אני עדיין מאמין שהקדוש ברוך הוא יעשה איזה נס מעל הטבע, ויקח אותי, והוא עשה לי את זה כמה פעמים, ויגיד, מה חייזרים אוהב אותך. כאילו באמת, אני מרגיש, תהיה טוב, אחי, אני הייתי במקומות, חבר'ה, שרציתי לעשות לעצמי דברים, הייתי במקומות רעים. נשבע לכם, חבר'ה, פעם אחת עליתי על כיסא, ואמרתי, זהו, שי, באמת, באחד הרגעים הכי קשים שלי, שהייתי באשדוד, והכל התפרק לי לרסיסים, ואני עולה על כיסא במרפסת, קומה מאוד גבוהה. תקשיבו, אני בן אדם אמיתי, אני לא יודע לשקר. שי מלול הגדול עמד, ווואלה, אתם יודעים, לפעמים זה החלטה של שנייה, של שיגעון של שנייה, זה עוד שנייה של שיגעון, אוי ואבוי. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכוח הזה, הוא אומר לי, תרד, ותקשיבו, עברתי סבל של איזה חודש, ואחרי זה פתאום התמונה נפתחה, ופתאום עוד משהו הסתדר, ואחרי זה עוד נפילה, ועוד קימה, ועוד נפילה, ועוד קימה. שלום עמית נחום, אחות שלי. אז המסר שלי הוא להיות חזקים. והכי חשוב, אמרתי לכם את זה, אני שמעתי את זה מצדיק, ואני מגלגל את זה אליכם. אל תבקשו בריאות. הנה, תקשיבו, אני עושה לכם פה חידוש. לא לבקש בריאות קודם, לא לבקש כמובן לא כסף, לא לבקש אהבה, לא רומנטיקה, לא כלום. תבקשו אמונה. איפה שהאמונה נמצאת, כולם באים אחריה. ברגע שאתה מאמין, פתאום אתה יותר בריא, פתאום אתה מתחיל להתאושש כלכלית, פתאום יש לך כסף, פתאום האהבה מסתדרת. אמונה מביאה הכל. לא בריאות. אנחנו הרבה פעמים אומרים, מה הדבר הכי חשוב? בריאות. לא, לא, לא. עם כל הכבוד, בלי אמונה ובלי הקדוש ברוך הוא, הבריאות לא תגיע. תאמינו, תחזיקו חזק בירידות, חזק בירידות, ובסוף העלייה תבוא. הרי תמיד, בכל עולם רגיל, אחרי כל ירידה, יש עלייה. אני תמיד עושה את השאלה למטומטמים, אני אומר, מה יש יותר בנסיעה לים המלח, עליות או ירידות? אנשים חושבים, וואלה, נראה לי יותר ירידות. אותו דבר, כי לכל עלייה יש ירידה. ולהפך. לפעמים אנחנו בעלייה, אנחנו חושבים שאנחנו שמשון הגיבור. טיפה מסתנברים ואז מקבלים תגלית של החיים. זה בדיוק ככה. זה בדיוק ככה. לכן אני אומר לכם, הרבה אמונה, הרבה כוח. וואלה, תדליקו נרות בשבת. וואלה, תניחו פלטה. תלכו לבית כנסת. די כבר, סרול, די, אתה מפריע לי, לא מעניין אותי מה יש בלייבים אחרים, די. לא ראיתי מציג כזה בחיים. בקיצור,
אני עומד על 150 שקל. אם בא לכם לשמח אותי, ושאני אשאר עד 7:15, שנייה, נחסום את המתחכמים. אני גם, אתם יודעים שאני עד לפני 2.5 הייתי מתפרנס בשבת, פותח לייב בשבת. עושה ים כסף. עושה מיליונים. לא מיליונים, עושה אלפי דולרים. עושה אלפי דולרים. אבל אני כבר 2.5, תודה לאבא. 2.5 לא מתפרנס בשבת. גם אם יגידו לי, שי, תפתח לייב, אתה מקבל 100 עריות. אני אגיד לכם את האמת, אני בטוח שאני אחשוב על זה כמה דקות. אני אגיד, בואנה אבא, 100 עריות, זה עכשיו פותר לי ים צרות. אבל בסוף אני אומר לא. ותאמינו לי, ניסו אותי ובדקו אותי, לא מתפרנס בשבת. לא מאמין בזה, אני לא שומר שבת, לא שקרן. הולך לסרט בשבת, מדליק טלוויזיה, אבל עושה את המצוות שלי בדרך שלי, ומתחזק ולא מתפרנס בשבת. ולא פותח לייבים בשבת. אומרים לי, תפתח, תסגור את המתנות, לא רוצה. למה אני רוצה מנוחה? הולכים לסרט, כפרה עליך. הולכים לסרט, אוכלים פופקורן חם. וואלה, שותים ברד מוגז. איזה טעם מטוויסט, אתה יושב. יש לך אישה יפה לידך, מדי פעם אתה משחק לה בזה, אתה טיפה אש. האורות יורדים, אתה יכול לשחק ככה בעדינות. כמובן, בלי איך שהאורות נדלקים, אתה מוציא את היד. אבל זה כיף, סרט זה כיף. זה נחמד, זה חיים, זה הכל. מה? אבל אני אומר לכם, לא להתפרנס בשבת, שזה דבר ענק. ללכת לבית כנסת ערב שבת, כן, זמן איכות כפרה שלי. וואלה, להניח תפילין כל יום. אני עושה כמה מצוות יפות מאוד, ובעיקר עושה פה קידוש השם, שזה הדבר הכי גדול, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יריף עליי ועליכם שפע, בריאות, הצלחה ועוד הרבה דברים. חברים, אם בא לכם לתמוך בי, זה הוואטסאפ שלי. וואלה, היום אני עומד על 150 שקל, קצת מאכזב אותי, אני חייב להיות הגון. אני יודע שאחרי השפע של אתמול, הנה, הצליחה להעביר את 100. וואלה, התעקשת כפרה עלייך, תודה רבה. אישה מבורכת, אני ממש מעריך את זה. תודה רבה. וואלה, התעקשה האישה המקסימה הזאת, לא הצליחה, בסוף זה נותן. תקשיבו, הלינק הזה הוא הכי פשוט בארץ, הכי מאובטח בארץ. זה לינק של חברה הכי גדולה בעולם. הפעם לקחנו משהו של חברה גדולה בעולם. הכל מאובטח שם, כמובן, חבר'ה, זה כל החברות בעולם עובדים, כל הסליקה של כרטיסי אשראי זה דרכם. זה מאובטח, זה הרבה יותר טוב מביט, מהכל. הכי קל עם אפל פיי, נכון, אנטר, שמה באפל פיי, אתם שמים בום, 100, 200, 300, לחיצה, זה עובר, אתם מקבלים את החיוב מסודר. וואלה, אם בא לכם להכניס אותי לשבת עם עוד איזה 100, 200 כל אחד, אני לא, 100, 200, שלחו לי הודעה בוואטסאפ, אני אתן לכם פייבוקס, העברה בנקאית ולינק. בלינק הזה אפשר לתמוך בי באפל פיי, אפל פיי, גוגל פיי וביט. יאללה. בואו נראה, תקשיבו, אבי ושרה, לא יודע איך לאכול אותם. אני עוזר להם הרבה לזוג המסריח הזה. אני אוהב אותם, אבל הם לא מאשרים. תאשר, אבי. שרה, שי רוצה אותה. אני לא רוצה אותה, יש שקרן. שי, הנה, היא רצתה אותך, לא אני. שרה, איזה סמלה של שבת. שרה לב וסמלת השבת, בן פורת יוסף. תעמדי רגע, שרה, תכבדי את השבת. ושמה סמלה. זה לא סמלה, הבנתי. מה איתך, שרה? אתמול הוא אמר לך שקיבלתם 300 שקל בזכותי? מאוד שמחתי, כל הכבוד. אני רבתי עם אנשים, קיללתי אנשים שתקבלו את הכסף, שרה. כל הכבוד. יופי. למרות שאני אגיד לך, הוא עוד פעם שיקר אתמול, הנה אני אומר לו בפנים. ככה פעמים הוא שיקר. נשבע לך. מה נעשה עם זה? מה נעשה? אני לא יודע מה, כפרה לך, תפני אל הלב שלו. עכשיו תדעי לך, אני אדאג לכם לעוד 100-200. תגידי לו, תפסיק לשקר, אבל באמת מכל הלב, תפני, תשים את המצלמה עליה.
כן, תחזיק. על שניכם, לא, תראי, תפני אליו, קצת בצעקות, שרה, הנה, הוא בא. משקר. שנייה. יופי, כפרה. מה אני אגיד, שי? מה אתה רוצה שאני אגיד? תעמוד, תגיד לה... אחלה למיטה. אני גם, דרך אגב, אבי, אמרו לי שאתה מדבר אליי לא יפה בלייבים. לא, איזה שקרנים, אמרתי... הנה, בר כהן אמר לי, חתיכת שרמוטה, יש שקרן, אבי. שי, לא הם משקרים. ביי. שי. הנה, בר כהן כותב. לא, מה נגיד לך משהו? אנשים מנסים לסכסך ביני, בינך, בין כל החברים הטובים. מה הם משקרים? מה הם האנשים משקרים? כלב כחול אמר לי, תעשה מתיחות כמו שי מלול. ניסיתי מתיחה, לא הלך לי. כלב כחול, למה אתה לא אומר לי שעשיתי מתיחות? אתה ביקשת אליי, התחננת, אלא עשיתי מתיחה, אני לא יודע לעשות מתיחות, אמיתי. טוב, עכשיו שרה, תפני ללב של אבי, הוא אתמול שיקר אותי. אני רוצה שתדברי עכשיו, אבל שיחה אמיתית, תעצור עם השקרים ותתחיל להיות בן אדם. בבקשה, שרה. תסתכל עליה. אבי היקר, תפסיק עם השקרים, תתחיל להיות בן אדם, שהדרך האמת תלך לפניך, ותנטרל את כל השקרים והכל, שתצליח, ושיהיה לך רק טוב בחיים, שלא תיפול ותחזיק מעמד חזק, כי החיים והצלק בידיך. אמן, תודה. איזה יופי, אבי, תבכה עכשיו קצת מתרגשות. נשיקה, ואבי, אתה מתרגש, נכון? כן. תראו איזה זוג יפה, כפרה עליו, איך הייתי רוצה להיות באמת, וואלה, זבוב על הקיר בזמן שהם ביחד, זה כל כך מרגש. שרה, כן. הבן אדם, את מכירה אותו, האם השקרים היו תמיד או שזה רק החמיר עם השנים? רק מה להגיד? לא, בלי, הנה, אני משקר לך, אין לבד. את אמיתית, תגידי את האמת. שי, לא, מזל טוב, סימן טוב וסימן טוב, יהיה לנו לכל ישראל. שי, אתה יודע מה אהבתי שאמרת מקודם בלייב? מזמוזים, שהאורות מחובה, אבל שרה רקדה משמחה, היא אומרת לי, אתה קלקלת אותה, היא רוצה שניגע... אתם רוצים לבוא איתנו לסרט? כן. לא, אני שומר שבת, למה? יש היום את הסרט לא, אני שבת שלישי שומר שבת, שי. אחי, פינוקיו אנחנו הולכים. לא, אני שבת שלישי שומר שבת, מבטיח. איזה יופי, כל הכבוד. אמיתי, שי, שתי שבתות ברצף. ברוך השם, לא נשמע ממך 24 שעות, אבא, תודה. שבת אני הולך לתפילות, אני הולך לקבלת שבת, אני הולך לשיעור תורה ואני לומד ששי מלול יהיה לו בריאות, יהיה לו טוב ולכל הצופים יהיה לכם בריאות, ואני מסיים כל שבת, כל יום השבת, אל תחשוב שהיה לי קל, אבל אני כל שבת עושה את זה למען עם ישראל. כל הכבוד. שרה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. נו. הבן אדם הזה בסך הכל בן אדם טוב, אבל את לפעמים נשברת, ואת רוצה לחזור ולזרוק אותו ולחזור לבית שלי. איך את מצליחה להחזיק איתו מעמד? באמת, דברי מהלב. שהוא לא נותן לי לצאת, הוא שם את הספה ליד הדלת. היא רוצה לברוח לאמא, אמרתי, לא, אני התרתנתי, לא הוא אמא. שם את הספה ליד הדלת, והוא יושב והוא לא נותן לי לצאת. באמת, אבי, אתה שם ספה? כן. נו, תראה את האצבע שלי. היא רוצה ביטים, אני לא מדבר, היא רוצה ביטים. כל הכבוד, את אמינה, אצלך יודעים שאת לא שקרנית. אני לא מדבר מילה, היא אומרת. וואלה, שרה, בת כמה את, שרה? 32. וואלה, את לא נראית בכלל, את 32 כבר? כן. וואלה, חשבתי 30, 31, את לא נראית. או 31, או... אני לא יודעת, אחותי כל פעם מבלבלת אותי, אומרת שאני 31, אני לא יודעת. ואבי בן כמה? 29. מה? את אנה? אז תפתחו חסימה לסופיה. ואתה אבי 29, בוא'נה, אתה נראה בן 59, אחי, אתה נראה... די! לא, אתה נראה בן גם דודה. אני נראה בלי המשקפיים. וואלה, עכשיו אתה נראה טוב. וואלה, מתאים לך בלי משקפיים, תכנס וואלה, בעצים. שי, גם לך מתאים משקפיים, יש לך לוק יפה. באמת יש לך לוק יפה. תודה, נשמה מי. אתם שבת נכנסים באהבה, בריקודים. מה בישלת אבי לשבת? אני אגיד לך את האמת, לא משקר. לא משקר אותך, אני אדם אמיתי. אבא שלי בכה לי בטלפון שהוא רוצה שאני אבוא אליו בשבת. הוא התקשר אליי לפני שעתיים, הוא בכה לי. הוא אמר הוא רוצה את הכסף בקניות לשבת. אז הבאתי את זה לאבא שלי, כי אני הבאתי הכל לאבא שלי. אבא שלי לא הכין כלום, אני הבאתי לו הכל.
שי, הבאתי הכל לאבא שלי. שי, הבאתי לו חמין, הבאתי לו דגים, הבאתי לו הכל. אבא שלי גם המצב על הפנים, הבאתי לו הכל. שי, הבאתי לו הכל. תגיד, הוא אבא שבת? אתה כבר בן 80, מה אתה הולך להיות אבא שבת? אבל לא היה לו כלום בבית, הבאתי לו. קניתי, הבאתי לו. שרה, הוא לא הביא, נכון, כפרה, הוא לא קנה. תהי, הנה, שרה, אנשים אומרים, אם תגידי את האמת, את תקבלי ביט. תשתוק! תגיד את האמת, שרה, הוא לא הביא, הוא לא קנה, נכון? הוא הזמין אותנו ובאנו. ולא הבאתם איתכם כלום. הבאנו כמה חטיפים וכמה שתייה, זהו. תראי מה זה אתה. הנה, הוא ממשיך לשקר, הבן שרמוט. שרה, תאמיני, יעזרו לכם רק בזכותך, כי הוא שרמוטה, אז... מה, תגידי, איזה חטיפים קנית? בוא'נה, תפיל אותו על רצח, אם הוא יעשה מה... מהתמימות שלה אסור לעשות איתה כלום, שרה ישר מפילה. ישר מפילה. וואי. וואי. יואו, תקשיב, אין עלייך, שרה. את יודעת, חבר'ה, תעזרו לשרה ב100 שקל לשבת. מה הביט שלך, שרה? 058 כן? 44599902. וואלה, בר כהן, תקשיב, כפרה עליך, אנחנו חייבים להם 100 שקל על העמידת ראש. תן לשרה 100 שקל, אני מחזיר לך אותם, בא. תן להם 100 שקל. הנה, את מקבלת עכשיו מבר כהן 100 שקל על זה שאת אמיתית. שרה, כל פעם שאת תצליחי לגלות את אבי בשקר, את תקבלי כסף. איך אני? יאללה, מצוין, מצוין. זה 200. אבל 100 שקל מהגז זה 200. בסדר, שישתוק. תגידי קודם כל תודה על 100 יא חתיכת זבל, שרה. תודה. את מקשיבה לו? את מקשיבה לזבל הזה? יו, כמה גירודים ברגליים יש לי מהשמש. תגיד לי לרשום את הביט. טוב, תרשום. הוא קיבל? כן, בוא נראה. רשמת? טוב, ביי. לא, אני אגיד לך. הוא רושם, הוא באמצע לא, לרשום. שיבדוק את הביט. תבדוק את הביט, הנה הוא בודק. ביי, שרה, ביי. הוא מה בודק. שי? מה ביי? לא יודעים. תבדוק אבל, הזמן תחכה, קצר והשבת תחכה, שי, נכנסת. תחכה, הוא בודק. מבטיח לך לא קיבלתי, קבל. תראה לו 0. בר כהן, תעביר להם למספר הזה. 0. כפר. שי, לא בסדר, משקר. תזוז כבר, יא שקרן. הנה המספר פה, בר. תגידי את המספר, שרה. 058 445 9902. חבר'ה, זה לשרה. שרה זאת אחות שלי. היא אמינה, שרה לא יודעת לשקר. 058 445 9902. בסדר, הבנו. תראי אם הוא קיבל. הוא קיבל? אני אגיד לך. טוב, בוא יאללה, נראה. ביי. לא קיבלתי כלום, מבטיח לך, שי, בוא. עדיין עוד לא, אני בסדר. משקר אותך? תראה. רגע. לא. אני מאמין לך, אבי, אתה לא שקרן. שי, 0, תראה להם 0. בסדר, תעשה רענון, הנה. לא, זה היה מאתמול. ביי. הנה, מה הוא ביי? מתחיל. תסתכל שי. אבל הנה, קפץ שם מאפס. לא קפץ, זה מאתמול. מה יש לך? מה? נו. טוב, לא תעשה קיבלנו רענון. עדיין. תעשי קיבלנו. רענון. הנה זה עבר, תבדקי רגע. תראה לו. ביי. שי, מה כתוב? תסתכל. לא רואים, אפס. תרים. לא, תרים את שרה, לא. יופי, 0. לא משקר. בסדר, נשמה מי. מה עכשיו, איתך, שרה? מה את לובשת לשבת? כמה? 100. עכשיו יום, לא 100. נגיד- אל תגידו שם. לא אומרים שם, לא להגיד שם. לא מבטיח לא אומר. בר כהן. לא אומר. לא, אחלה בר כהן. בזכותי שיהיה לך בריאות, יהיה לך אושר. זהו, אני לא חייב לכם, קיבלתם את 100 אותם. שיהיה לך ילדים טובים, ויהיה לך רק נחת. שלום בית. שלום בית. אבי, איך אומרים? שלום בית, מה? עוד כמה אני חייב לכם? עוד 100. אנה, הוא לא ישכח את 100 שרמוטה הבטטה הזה. חבר'ה, אני חייב שי, להודות. עכשיו בוא כל הצופים שעזרו לנו, בוא נעשה איזה גיוס קטנה. חבר'ה, 1,500 איש בשביל שרה, יאללה, שרה, דברי איתם. יאללה.
יאללה חברים, בגלל שאני בחורה טובה, באה מבית טוב, אישה צדיקה, אישה נאה, אישה יפה, תשלחו לי ביט לכבוד שבס קודש, שאני אוכל ללכת לבית הכנסת, לקדש שם שמיים ולהמשיך הלאה. יאללה ביט, 0. שרה, תגידי רגע. נו, חבר'ה, תחסמו את שמעון גרשון, תעיפו אותו מעליי. מה? עוד 150! עוד 150! ממי? הנה. שי, אני בא לנשק את סיוון. יפה, לא אותי, כפר עלייך. כן. נראה לי זאת אישה. רגע, בוא נראה. מה, תן לי רמז, איך קוראים לה ברמזים? 250? לא, ביחד. 250 ביחד. תו. טדי. תומר, לא להגיד שם. לא להגיד, אסור להגיד. דיסקרטיות, זהו. אבל... הבנתי. הוא כתב לך 50 לאבי ו50 למישי, נכון? מה הוא כתב לך? תקרא, יא שקרן. וואי, לב עם לבבות. תודה. אני אגיד לך בדיוק מה כתוב, חכה שנייה, אני אגיד לך בדיוק מה כתוב. כמה מצוות שי עושה, כמה מצוות. כן, כתוב. וואלה, אתה כתוב, מביא לי 100. כתוב. אבי, כן. שי, אם לא אתה מסנגרים מעביר לי עליך 100? טוב בשמיים, אני באה ומעיפה את כולם ואומרת להם, אתה במקום הכי למעלה. עכשיו תגידי, שרה, אמיתי, נו, במידה כן. וקורה... עכשיו, במידה וקורה לי משהו, את תבואי, תגידי הספד, משהו יפה מהלב? הספד, אני לא יודעת אם ייתנו לי להגיד, אבל לא, אני רושם אותך אני רוצה ברשימה. שתחיה. לא, אני רוצה שתחיה. שרה, אני רושם אותך... די. ביי. לא הספדים עכשיו, אני רוצה שתחיה. אתה חי, תחיה את החיים שלך, תהנה, די, לא מדברים על זה. אבא של אבי לא מדבר על אריכות ימים, רק אריכות ימים. אריכות ימים מופלגת תהיה לך. זה הלינק הכי פשוט בעולם, אפשר דרך ביט, אבל לא דרך היתרה, דרך הכרטיס של הביט. עוד ביטים. שרה, תשלחו לשרה. אני ישרה ואמינה. אני הולכת לבית הכנסת, נכנס שבת, אני רוצה לשמוח בשבת, לעשות כיף, ליהנות. תביא לי רגע את אבי, אבי, כן, מותק. אני סגרתי את החוב איתך, קיבלת עוד 100 ממני. כן, אין בעיה. לא, שלא תגיד אני חייב לך. אין בעיה, אמרתי אין בעיה. ביי, הנה, אומר אני חייב. לא אמרתי, בסדר, מה אמרתי? אמרתי, זהו. סגרנו. הנה, 200, עשית יותר ממני, באמא שלי עושה יותר ממני. תקשיבו, הבן אדם, אני מגדל פה מפלצת. אחלה שי. מה עוזר לי מה אחלה שי, תגיד לי? אתה מחר תקלל כמו שרמוטה. שי, השלמנו בכבוד, מותק, זהו, השלמנו בכבוד, חברים, ואתה יודע שבר כהן אוהב אותי, הוא אמר לך תמיד שאחלה אבי ושרה, נכון? מה בר כהן אומר עליי ועל שרה? הוא אוהב אותנו, נכון? אוהב אתכם, נשבע משמחים. אין על שי המתוק, כל הכבוד. ואין על דודה רשל, ואין על יואל. דודה רשל, יואל, בר כהן, אתה רואה? 3 חברים שלך אוהבים אותנו. תסתכל. טוב. 3 חברים, בר כהן, יואל, דודה רשל, ועוד הרבה אנשים שאוהבים אותנו. שי, ומי שלא אוהב אותנו, יחיה, דבר ראשון, נחיה ויסבול. טוב, יאללה אחי, אני אוהב אתכם, שיהיה לכם שבת קודש. אחלה שי. ותשמור יהיה שבת שלום. אלוהים ישמור אתכם. יופי, תודה רבה, אוהבים אתכם. יאללה שרה, נדבר נשמה. שבת שלום, דש חם לסיוון, תאכלו דגים טעימים, תהנו בשבת. שי, כל הכבוד. אתה יודע אני הולך כל שבת בבית כנסת? כל שבת. יופי. אז דבר תגיד איתי. גם עוד ביט אחד, שי, עוד ביט אחד. די, הנה, ידעתי, הבן שרמוט. די! שי, עוד ביט אחד, תן לי להיות לא. מבסוט, תן לי. אתה יודע שתכף יש לנו 6 שנים נשואים, אני לא צוחק איתך שי. י"ח אב, יש לנו 6 שנים נשואים, אמיתי זה שי. כמו נרקומן, אתם מכירים את הנרקומנים יש שלא לנו עוזבים? 6 שנים נשואים, שי, 6 שנים. אנחנו
מישהו עם מי שאני ושרה 6 שנים ביחד, שי? מה, שרה, זה בסדר? אתה האמנת? אתה יודע מה, תקשיב טוב, בוא תתקשר לבית מלון, אם אתה מצליח לעשות מתיחה, שב, תשחק אותה שיכור, יאללה, תזרום, יאללה, תן לי מספר, בחיית דין, יאללה, אני נותן לך מספר, תשחק אותה שיכור. אין בעיה. תן לי מספר, בחיית אני עושה, יאללה, בוא, בשבילך אני עושה את זה, יאללה. כלב כחול מבסוט, אמר לי, תתקשר לבית מלון, כלב כחול. אוקיי, תרשום, 09 952 8282. 8282, יאללה, אין בעיה, תבקש את הקבלה, תגיד שלום, אני פה במלון שלכם, אני לא מוצא את החדר שלי. שיחתכם חשובה לנו מאוד, מיד נענה. חוויית חופשה מושלמת על הים, מלון אפשר הקבלה בבקשה? ברצינות. מה? אין בעיה, אני בחדר 227. חביבי, לא, אני ליד, אני בקומה 3, אני שיכור מת, אני שתיתי, האישה מביא לי מכות, מה את מביא לי מכות? מה את מביא לי מכות? האישה מביא לי מכות בקומה 3, תלו לקומה 3, עכשיו! צא מפה! עכשיו מביא לי מכות, תלו! אני שיכור, האישה מביא לי מכות! צא מפה! אני לא מבינה מה אתה אומר. אני בקומה 3 אצלכם במלון, אוקיי. ואישה מביא לי מכות שם. מרביצה לי, אני שיכור מת. אוקיי. ומה אתה צריך? אתה צריך למישהו, כאילו... אני שיכור, הכיתי על כל הרצפה. אוקיי, אז... אוקיי, בסדר. אתם יכולים לשלוח מישהו לקומה 3? כן, בסדר. אוקיי, אין בעיה. בסדר, ביי. מה ביי? אוקיי, אני ביקשתי למישהו לעבוד, בסדר? הכל טוב. טוב, אני מחכה שהוא יבוא, אני מחכה. בסדר, הכל טוב. ביי. איזה בניין אתה? סליחה, איזה בניין? אני בניין 2. מה זה בניין 2? A, B, C? איי. אוקיי, ביי. היא נתקע. אבל שי, איך עשית את זה? בחייאת, שי. יפה, בוא'נה, אתם עושים את זה יותר טוב ממני. נו, עכשיו, בוא נראה שאנשים... ראית שי, הכיתי אותו, הרבצתי לו, אמרתי לו, צא מפה, פויה. יאללה, ביטים. 058 44 5 9902. כולם ביחד לשלוח לשרה ולאבי שעשה את הבית מלון. והשארנו את שי עוד כמה דקות איתכם ביחד. לכבוד שבת. 058 44 5 9902. טוב, אני תכף חוזר אליכם, כל הכבוד, אבי ושרה, אתם גדולים מהחיים. אין לי כוח, זהו חבר'ה, עיפו אותי, נשבע לכם, אני מרגיש כמו טיפול קבוצתי. טוב, חבר'ה, כן, חייזרים, אבל זה טוב לרייטינג, כפר עליך, זה טוב. לא כל יום, צריך לתת להם מדי פעם טעימות. מה קרה, דניאל? הבנתי עוד פעם בלגן, מה? קודם כל תשתחווה אליי לפני שאתה פונה אליי.
מה, אני אחכה עוד הרבה זמן? תראו איזה בן אדם מגעיל הוא נהיה, כל היום יושב ובוכה. ביקש היום כסף לקניות, הלכו לקנות ממתקים. מה מבינים? חשבת? מה חשבת? לפחות אני קונה לילדים שלי, מה אתה קונה? תראה את אני לא- האישה מבשלת, מכינה את אחלה הבית. לירון, לא, לירון נשמה. לירון נשמה, אל תכניס אותה, אתה הזבל, היא נשמה טובה. למה אתה מקנא? למה? אני לא יודע למה היא חזרה למה אליך, אתה היא אישה מקנא? טובה. למה הקנאה הזאת? בשביל מה? כן, חייזרים, כן. טוב, וואלה, תקשיבו כנראה. טוב. הנה אני אומר לך, לכל הצופים הווירטואליים שלך, כל מי שצופה בך, די, כבר נמאס ממך. אתה 8 שנים בטיקטוק ואתה אוכל נשמות. אני מנסה לשרוד. אז כל הצופים שלך, בבקשה, תעזבו אותו, בואו אליי. תקשיבו, היום שלחו לי סרטון שהבן אדם ביקש כסף לקניות לשבת. עכשיו אתם יודעים, אותי אי אפשר לתפוס על שקר. אם אני מבקש למשהו, כן, זה מפלצת, חייזרים. אם אני מבקש על משהו, זה אמיתי. והם הלכו לקנות שתייה חריפה וממתקים. עכשיו, אתה יכול להגיד, חבר'ה, אני רוצה להתפנק בשבת, לשתייה חריפה בא לי ולממתקים. אל תגיד, אני הולך לקנות אוכל לשבת, ואתה קונה בסוף ממתקים ושתייה חריפה. זה אנשים שהם תת רמה של התת רמה של התת רמה. אני אמרתי לכם, אני ברוך השם מצליח לשמור על עצמי באפליקציה הקשה הזאת. זה לא פשוט, יש לי מלא שונאים, מלא אנשים שמנסים להכשיל אותי. אבל כל פעם אני מצליח לשרוד, כי אני שומר על הכללי יסוד שלי. לא לשקר בדברים מהותיים, שזה אומר לא לשקר על צרות, על חובות, על דברים גדולים. לא לעשות נוכלויות ולא לעשות פה שום רמאות. כל עוד שאני עומד בשלושה פרמטרים האלה, שיגידו לי הכל. שיגידו עליי הכל, סליחה. אני יודע להתמודד עם כל דבר. טוב, לא הולך, אחי. אין, ניס. אין. מנסים להעביר לי דרך הלינק. לא הולך, חבר'ה. אני מקבל, פשוט יש כאלה שלא מצליחים, אם הם לא יודעים איך לעשות את הפעולה. עייפתי, חבר'ה. טוב, חבר'ה, זהו, התעייפתי. חבר'ה, אני אוהב אתכם. השבת נכנסת ב7:30. אני ככה קצת, אני אנוח קצת, אתפוס, אסדר את הראש. ממש, ממש, ממש התעייפתי. אחלה חייזרים, שבת שלום. נראה, אולי ניתן להם איזה דונקים. בעצם אין לי כוח. חבר'ה,